וזה הגדול בכל פלאיה של העיר הכחולה, המשקפיים, או ליתר דיוק, המשקפת לראות בה את העתיד. המצאה הזו היא שפרסמה את העיר הכחולה בכל העולם כולו. מכל קצווי העולם באים אליה תיירים לראות את הפלא. לתיירים נפתח שער מיוחד בחומת העיר כדי שיצטרכו לעבור דרך המבואות המסננות, והם לובשים בגדים צהובים. המצאה הזו השפיעה מאוד על אזרחי העיר הכחולה, עד שרבים מהם זנחו את מקצועותיהם ופתחו בתי מלון ושאר מוסדות שמשמשים את תיירי משקפת העתיד. גם את ההמצאה הזו המציא אחד ממשפחת האדריכל ארזיאל, השייכת כמובן לסוג א'. הממציא שקד על המצאתו שנים רבות, והעיר שזכתה לפרסום ולרווחה גדולה חלקה לו כבוד רב, ורק הממציא עצמו לא ראה ממנה נחת. בליל ירח אחד עלה בחלוק לבן אל מגדל התצפית, פנה לארבע רוחות השמיים ולחש, אני עצמי השם. נשרו הדמעות מעיניו, התגלגלו על חלוקו והתנפצו על הרצפה. הוא הפיל את עצמו מן המגדל. הממציא, דוקטור ארזיאל, אהב בחורה אחת, למענה למד הרבה שנים כדי להביא לה אושר וכבוד. אך פעם אחת ישב על לפני המשקפת וראה כי עתידה של אהובתו לעוזבו ולאהוב אחר במקומו. וכאן אין שום עצה ותחבולה. חזר והסתכל במשקפת וראה כי אותו אדם מצחצח נעליים הוא. לא חשב ארזיאל כי צחצוח הנעליים, מלאכה בזויה היא, אף שאהובתו תחליף אותו, את החכם, השקדן והממציא העולמי, במצחצח נעליים דווקא. דבר זה היה קשה לו יותר מנשוא. וכך היו דבריו האחרונים מעל גג התצפית. אני עצמי השם. במקום שנשבעה אהובתי לאהבני, בניתי את מגדל התצפית, וממנו יבוא סופי. אני מנשק את המקום הזה, חשבתי. אנחנו תאומי חרצנים בתוך שקד אחד. אני ממהר יותר מדי לנוח בתוך האדמה. לא הקפדתי בכותנות מגועצות, תמיד. היו כפתורים חסרים בהם. העתיד, אני בורח ממך.